חבילת הפשע! אני גנבתי את הכתר, חתום יוג'ין קרב? תחזיר לי את הכתר המלכותי מיד! אבל זה מטורף, אני לא אשם! אהוי, כאן יוג'ין קרב, תשאירו הודעה! היי מר קרב, זה קליי, זה שמכרת לו את הכתר של נפטון. כן, רציתי רק להודות לך עוד פעם על זה שמכרת לי את הכתר של נפטון. מכרתי אותו למישהו בעיר הצפים, ורציתי רק להודות לך עוד פעם על זה שמכרת לי את הכתר של נפטון. שנמצא אגב בעיר הצפים, ביי. אין לי מושג מזה. נכון שטעות במספר זה מעצבן? הכתר שלי נמצא בעיר הצדפים! תוכנית דף. אני מת על תוכנית דף. תתכונן להישרף, קרב! רגע, נפטון, בבקשה, אני מתחנן! אני לא פושע, תשאל כל אחד, הם יגידו לך! טוב, בסדר. לפני שאני הופך את הסרטן התחמן הזה לארוחה, אולי מישהו רוצה להגיד לי משהו על יוג'ין קרב. לי יש איזה משהו להגיד על מר קרב. פופסון, נערי הטוב, הגעת בדיוק בזמן! סליחה גברת. הנה, תגיד למלך נפטון בדיוק מי אני! אני עובד בשביל מר קרב הרבה שנים, ותמיד הוא היה בוס ממש נהדר. שמעת? בוס נהדר! אבל עכשיו הבנתי שהוא חתיכת פוץ! תפקיד המנהל הגיע לי! אבל אתה לא נתת אותו לי, כי אתה אומר שאני רק ילד! אז עכשיו אני כבר ב100% גבר! והגבר רוצה להגיד לך משהו! כן, אני חושב שאני ברור עכשיו. מישהו אחר? לא? בסדר. המכנסיים שלי בוערים! התחתונים שלי בוערים! אני בוער! כן. ועכשיו, יוג'ין קרב, הסוף שלך הגיע! נחמד שאתה עושה את זה בשבילי, אבל מר קרב לא צריך למות רק בגלל שאני לא מנהל. שקט, ספוג! מר קרב גנב את הכתר שלי ומכר אותו בעיר הצדפים. לכן מגיע לו למות. לא נראה לך מוגזם להרוג מישהו בשביל כתר? אתה פשוט לא מבין! הכתר שלי הוא סמל הסמכות המלכותית שלי! ובינינו לבינך, יש לי שיער קצת דליל. עוד מעלתך, אני בטוח שזה לא כל כך רציני. קרחת! העיניים שלי! בסדר. המלך נפטון, אדוני? האם תרחם על מר קרב אם אני אשיג את הכתר שלך בחזרה? ספוג ילך לעיר הצדפים? שום יצור שהלך לעיר הצדפים לא חזר ממנה. אז איך בדיוק אתה תחזור? אתה רק ילד. אבל אני לא ילד, אני בטוח אצליח. לך מפה, יש לי סרטן לצלוח. לא! בשום אופן לא! טוב, בסדר. אני אצטרך לצלות את שניכם! די כבר, אבא! אתה לא יכול לעבור יום אחד בלי להוציא מישהו להורג? מילדי! אמרתי לך להישאר בכרכרה! איפה האהבה והחמלה שלך? תראה את הקטנג'יק הזה. הוא מוכן לסכן את החיים שלו בשביל למצוא את הכתר שלך. אבל מינדי, אני... אבא, תחשוב. אני מבקשת ממך. רק תן לו לנסות. צריך להזכיר לך על הבעיה שלך. בסדר, מינדי. אני אתן לו לנסות. אבל אם האביר הקטן לא יחזור משם, אני עוד אצלה את הסרטן הזה טוב על העץ. תקשיב לי טוב. אתה חוזר הנה עם הכתר בדיוק תוך 10 ימים. הוא יכול ב9! 8! 7! 6! סגרנו על 6 ימים. 5! טריק, שקט! ועד אז הסרטן הזה יישאר בדיוק היכן שהוא נמצא עכשיו. לא, רגע, אני מתחנן! מי פה הדליק את המזגן? מר קרב! לא, זה איום ונורא. מי יחתום על הצ'ק שלי? בואי נלך, מינדי.
תקשיבו לי עכשיו, הדרך לעיר הצדפים מסוכנת מאוד. יש בה פושעים, רוצחים ומפלצות בכל מקום, והכי גרוע, יש גם קיקלופ ענק מפחיד כזה ששומר על העיר ותופס יצורי ים תמימים. לא כדאי שתתפסו, כי אם זה יקרה, הוא ייקח אתכם למאורה שלו ולא יראו אתכם שוב לעולם. יפה מאוד, בובספוג. הנה, קחו את זה. מה זה? מה יש? זה שק שיש בו רוחות קסם. גנבתי אותו מאבא שלי היום. את יפה! כשתמצאו את הכתר, תפתחו את שק הרוחות ותעופו בחזרה לפה. מינדי! אני באה! בהצלחה, בובספוג. רגע, איך את יודעת מי אני? אני אהיה מלכת הים יום אחד. למדתי את השמות של כל היצורים בים. נו, איך קוראים לי? זה קל. אתה פטריק הכוכב. מינדי! חייבת לזוז. אני מאמינה בכם. תודה, מינדי! לא לדאוג, מר קרב. פטריק סקווידוויד ואני... ביי. פטריק ואני היי. נחזיר את הכתר הזה ונציל אותך מהעונש של נפטון. אין לך מה לדאוג. החיים שלך בידיים שלנו. פטריק, קדימה, בוא נלך להביא את הכתר. תסתכל על זה, פטריק. וואו, מה זה? רכב הקציצה. מר קרב משתמש בו לקידום מכירות בדרך כלל. תן לי להראות לך מה יש בפנים. גימור מסומסום טרי, גלגלי מלפפון, ריפוד מאור מטוגן, ובמקום מנוע, סיר טיגון עם הזרקה מיוחדת ורשתות סינון שמן עליונות. וואו. כן, וואו. היי, חשבתי שלא הוצאת רישיון נהיגה. לא צריך רישיון כדי לנהוג בסנדוויץ'. עיר הצדפים! אנחנו באים! גלינג, חבר ותיק, שלום לך! לא לזוז! מתכון סודי אחד לדרך, בבקשה. לא, אל תקום בגללי, אני אסתדר. טוב, הייתי שמח להישאר, אבל אני צריך להכין קציצות סרטן. במסעדת הדלי כמובן? תוכנית אב! אני מת עלייך! אני בובי בוטנקן. בובי בוטנקן. כולנו בובי בוטנקן! בובי בוטנקן! מלא בבקשה. מלא חבר'ה. קטשופ או חרדל? מה, הם צוחקים עלינו? לא, פטריק, הם צוחקים איתנו. לאן אתם נוסעים בכלל, ילדים טיפשים? ילדים! עזוב, פטריק. רק שתדעו לכם שאנחנו לא ילדים, אנחנו גברים. שנוסעים להביא את הכתר של נפטון מעיר הצדפים. מעיר הצדפים? זה לא המקום הזה שהקיקלופ הרצחני ההוא שומר עליו? נכון מאוד. לויד, בוא נוריד לכבודם את הכובע. לכבוד המתים! לא תחזיקו מעמד אפילו 10 שניות אם תצאו מחוץ לעיר. כן? אנחנו עוד נראה. צאו מהמכונית. נו, כמה שניות זה היה? 12? אכלתם אותה!